לזכור תמיד שעושים בשעת ההדלקה, וזה כל טעם ההדלקה, שמדליקים את האש הזאת, הנוראה עד לב השמיים, שזה נמשל לכבשן. כל ההדלקה הזאת שמדליקים בכל שנה, זה נמשל לכבשן האש. אנחנו זוכרים את המאמר של רבי שמעון שאמר, נוח לו לאדם שיפיל עצמו לתוך כבשן האש, ואל ילבין פני חברו ברבים. זה אמור לזעזע את הלב שלנו, לא לבאש אף יהודי בעם ישראל, לא לצייר אף אחד, לא לדבר לשון הרע חס ושלום, למסור נפש על המאמר הזאת של רבי שמעון, שאדם ירגיש וירגיל את עצמו, שנוח לי ליפול לתוך כבשן האש, ולא להלבין פני חברי ברבים. זה המהות, זה התכלית, זה המסורת של ישראל.